זה היה חלום. קיבלנו הרבה ערכים בקיבוץ. אני מעריך מאוד את השנים שביליתי בקיבוץ, של צדק סוציאלי, וגם קראנו יפה מאוד את ברנר עם ההסתפקות במועט. כל ארץ ישראל הייתה ספוגה אידיאלים. וכל האווירה הייתה... זה מי יכול לתרום יותר למדינה? זה לא היה שרצו לקחת, אלא רצו לתת. זאת הייתה ארץ ישראל היפה, באמת. מה שלי אישית כואב הכי הרבה זה אובדן הערכים. אנחנו גדלנו בתקופה שבאמת היה לנו חשוב שנגיע למדינה, שלאנשים יהיה טוב, שיהיה קדמה, שילמדו, שידעו, שתהיה גאווה לזה ושיהיה טוהר של מעשים. הכל זה הלך. כל זה כבר לא חשוב היום כל כך. היום מה שחשוב, דיברנו על זה קודם, להשיג הישגים כלכליים. כן, ולא חשוב אם בדרך דורכים וגונבים מאנשים והופכים אותם לאומללים. זה לא היה בתקופה שלנו. וזה, הייתי אומר, זה בשבילי האובדן הכי גדול של מהתקופה של אז עד היום. עכשיו, מה אני רוצה לנכדים, לנינים? שיהיו להם ערכים. שלא הכסף זה הכל. יש דברים יותר חשובים. כסף בא וכסף הולך, אבל הערכים נשארים איתם. וזה מה שאני הייתי רוצה להוריש להם. א', שהם יהיו יותר משכילים. שילמדו יותר. אני הייתי רוצה שיהיה להם מקצועות טובים. קודם כל שתהיה להם השכלה, שנית שהם ירצו ללמוד. הייתי רוצה שתהיה להם השכלה רחבה, לא רק נקודתית למקצוע מסוים, אלא שיהיו להם אופקים רחבים. אני חושב שאבא שלי היה לי לדוגמה. הרבה מאוד רציתי להיות כמו אבא שלי. כל עוד שאנחנו פה, אז אנחנו משתדלים להחזיק את המשפחה ביחד. הדאגה שלנו היא מה יהיה אחרינו. לנו זה נורא חשוב שהמשפחה תהיה מאוחדת. תהי ישר עם עצמך, תהי ישר עם הזולת. תנסה להבין אותו, לא רק את עצמך. שתהיה לך חמלה. ושהרב לידע לא ייפסק. אני יודעת למשל שיש לי נכדים, כולם נחמדים, בייחוד הנינים. ומשפחה נחמדה, והם יודעים, אנחנו הרבה פעמים אומרים, הם עומדים על הרגליים, הם יודעים בדיוק מה לעשות אולי יותר טוב מאיתנו. שהם ימשיכו להיות כפי שהם. נבונים, נחמדים, שיודעים לעמוד על הקרקע עם שתי רגליים ועם ראש פתוח. מה אני יכולה יותר? זה בעצם תמיד רציתי שזה יהיה, ואני מאושרת שמצאתי אותם בדרך. אני מאחלת לכולם שממשפחות טובות, חיים יפה, יודעים מה שהם רוצים לעשות, שימשיכו ככה. אני לא זוכרת, זה היה כנראה חופש, אני זוכרת. עוד לא. פוגי, תן לי לספר, אתה לא זוכר את זה, אני לא מבינה אותך. טוב. טוב, אשר כבר היה ב... איפה היית באותה תקופה? טוב, לא משנה, אחר כך אתה תספר. היה לי בן דוד, לא כל כך בן דוד, בן דוד של אמא שלי. אה? לא לספר?
טוב. זה היה ממדם בטפליי. כל כך בכיתי שהיא התאבדה. פורי, תקח את היד. לא הפרעתי לך. אז למה לא הפרעתי? הוא נסע לצרפת, אמרתי, טוב, אני לא נשארת בניו יורק, זה פחד אימים להישאר לבן, בייחוד בדירה, בייחוד בבית של 14 קומות. אני סתם צוחקת. בית שלנו לא היה 14 קומות? לפחות 34. לא, לא, לא שלנו. אוקיי. קוקי שמוקי, היה 14 קומות. איפה? טוב, די, אני עכשיו לא מדברת איתך. אוי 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 אוי, אף פעם לא ראיתי את המכתב. כמה שהוא אוהב אותי ומתפלל. רק אמרת שאף פעם לא כתבתי לו. זהו, אני אגיד לך, מה שאני זוכרת מכתבים שלך. מה שלומך? שלומי טוב, שלום. היה שלום, מה שלומך? אני מקווה ששלומך טוב, גם שלומי טוב. לא, זה לא פה. פה זה נחמד. איזה בן אדם הוא אשר? מי יודע? אני הולך. סופרים מה שאת רוצה. פוגלה, אל תפחד, מותק שלי. פוגלה, מה שלומך, חמודי? אני בסדר. אוקיי.